דרך אגב, יכול להיות שהייחוד שלכם שאתם הם אתם. עכשיו, מה קורה בדרך כלל? אוקיי? אתם מסתובבים בחנות. אתם מסתובבים בחנות, נכון? בחנות בגדים למשל, ואז המוכרת ניגשת אליכם ושואלת אתכם, אתם צריכים עזרה? איך את שונאת את זה, אה? גם אני. מה זה שונאת את זה? עכשיו, אני לא יודעת מה עם כולם פה. ברגע שהמוכרת שואלת אותי, ישר אני מתחמקת, לפעמים אני אפילו יוצאת מהחנות. זה תלוי איך היא שואלת. מה קורה? מתקשרים לכם, נכון, זה תלוי איך היא שואלת. מתקשרים לכם בטלפון ומציעים לכם ביטוח, או אינטרנט, או משכנתה, או אתר, או מה שאתם לא רוצים. התגובה הראשונה, איך לעזאזל אני מנתק את השיחה? ואת מי אני צריך לתבוע כדי שלא יתקשרו אליי שוב? זה בערך מה שעולה לנו בראש בצורה קיצונית, נכון? מה עוד קורה לנו? מישהו דופק לכם בדלת, זה הכי נורא. ומציע לכם, לא יודעת מה, שואב אבק של פירבי או משהו אחר. יש לי רעיון, תכניסו אותו לנקות את כל הבית ותגידו לא נראה לי. לא, לא, מה יש לי? על פירבי יש לי סיפור. עזבו רגע סיפורים, אוקיי? עכשיו, אני, אם אני מאתרת אותו בעינית, אני בכלל לא אפתח לו את הדלת, נכון? כי מה אני צריכה עכשיו להכניס את הכאב ראש הזה? למה זה קורה? יצרנו מגננות, זה כל הרעיון. אם באו למכור, אני לא רוצה לקנות. נכון. זה הדבר הכי אנושי בעולם, אוקיי? אנשים מאוד מאוד אוהבים לקנות. אנשים מתים לקנות. יש לנו סוג של אופוריה כשאנחנו קונים. זה אחד מהחוויות, יש אנשים שמתמכרים לקניות. אבל אנשים באותה מידה ואפילו יותר שונאים שאנחנו מוכרים, שונאים שמוכרים להם. יש לנו איזשהו כפתור בגזע המוח, שברגע שאנחנו מריחים שמישהו מנסה למכור לנו, כמו אותה בחורה שניגשת אליי בחנות, או חלילה שמתקשרים אליי הביתה או באים אליי הביתה, ואותו כפתור מתחיל כמו איזה אזעקות לצלצל לי, נכון? לצלצל לי במוח זהירות, מנסים למכור לך, מנסים לדחוף לך, מנסים לעבוד עליי. כל הכפתורים שלנו נדלקים, אוקיי? מה אנחנו עושים? אז בואו אני אתן לכם חלופות. נניח שאותה מוכרת, אוקיי? אני מסתובבת בחנות והמוכרת אומרת לי, אחרי כמה דקות שהסתובבתי, וואי, תקשיבי, אתמול הגיעה אלינו חולצה בול בשבילך. רוצה לראות אותה? יש מצב שהמגננות שלי היו יורדות, שהייתי קצת יותר פנויה לזה. מה? הלכתי בעצם, סתם לרחתי. רגע, אבל אני לא יודעת איפה אנחנו עכשיו. אחורה. זהו, הכל בסדר. רגע, תכף נגיע לזה. כל פעם שמתקשרים אליכם, נכון? אתם מתעצבנים, אתם אומרים, מספיק עם הספם הזה, את מי אני צריך לתבוע, כל הדברים שאמרנו. אבל נניח שהייתה מתקשרת אליכם קרמי ממשרד של נסיקה עסקית ואומרת לכם, שלום, אני שמחה שאתה בקורס, אתה נהנה מהקורס, נפלא. האם היית רוצה לקבל במתנה שיחת ייעוץ עם איתמר בן חור או עם אסף? מה הייתם אומרים? כן. כן, בשמחה. כן, בשמחה. האם הייתם מרגישים שדוחפים לכם? לא. אין, רגע, אנחנו לא יחכו. אתם עכשיו הולכים איתי צעד צעד. מה? אמרתי מילת מפתח חינם, כן, נכון. נכון, אבל גם אלה שמתקשרים אליי וברח לי. אני חיכיתי לו אם הם מתקשרים אליי, זה גם כן חינם, אוקיי? הם לא מבקשים כסף על השיחה איתי. אוקיי, זה אותו דבר, אני לא מציעה פה משהו אחר. אני רק מראה לכם את ההבדל בין מישהו שמתקשר כשלא רציתי, כשלא הזמנתי, לבין מישהו שמתקשר אחרי שהתעניינתי בשירות והוא מציע לי שיחת ייעוץ, אני פתאום תופסת את זה אחרת לגמרי. ואם הייתם מקבלים את השיחה, באיזה state of mind הייתם ניגשים לשיחה? באוקיי, מה הולך למכור לי, מה הולך לדחוף לי? או בסוג של הכרת תודה על השיחה שקיבלתם? הכרת תודה. אבל בסוף הוא ירצה לחשוב על זה, מה? אבל בסוף הוא ירצה למכור משהו. ובסוף הוא ירצה למכור משהו, ומה קרה? נכון. רגע, אנחנו לא עכשיו בהם. בלי סיפורים, חברים. תקשיבו, יש לנו עוד המון המון חומר, אנחנו לא נספיק. אני עכשיו הולכת להיות קצת קשה אתכם, בחלק הראשון הרשיתי לכם לדבר, עכשיו אני קצת חותכת אתכם.
אוקיי, אז זה בעצם ההבדל. והשיטת המחירות שלנו, אוקיי, מדברת בעצם, וזה מאוד מאוד שונה מגישת המחירות הרגילה, והיא מדברת על זה שאני לא צריך לשכנע את הלקוח, אוקיי? השיטה שלנו מבוססת הרבה, מישהו אמר את זה בהתחלה, על ייעוץ ועזרה. האג'נדה זה שאנחנו עוזרים ללקוח, אנחנו באים לתת לו ערך, אנחנו באים לייעץ לו, אנחנו לא באים למכור לו. אם בסוף השיחה הוא ירצה לקנות ממני, אני לא אגיד לו לא. עכשיו אני יודעת, אמרתי את זה, שזה יכול להישמע כמניפולטיבי, אני רוצה שתצאו מהראש הזה, אוקיי? אין פה מניפולציות, זה בא ממקום מאוד אמיתי ומאוד נקי, וברגע שאתם תרגישו את זה, תשימו את עצמכם במקום של אני לא מוכר אלא אני מייעץ, זה גם ירגיש לכם אמיתי, כל ההתנגדויות שיש לכם היום בראש של מכירה ילכו ויתפוגגו. איך מגייסים בגישה הזאת? תרגול, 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 אין דרך אחרת. לפי הגישה, רגע, לא תעברי אחורה. עוד תחילי עיבוד. אוקיי, לפי הגישה שלנו, אנחנו לא צריכים ולא כדאי לנו לשוחח עם כל מועמד או כל לקוח פוטנציאלי. למישהו זה נשמע מוזר? היום לא. איך רוב האנשים, או לך לא היום, אוקיי? היום לא. איך רוב האנשים פועלים, אוקיי? אתם מפרסמים בכל אחת מהדרכים, ואתם מחכים שאנשים ירימו את הטלפון, ואתם שמחים, כאילו הלב שלכם קופץ בכל פעם שהטלפון מתקשר, נכון? ורוצים לדבר איתכם. ואני אומרת, תשימו את עצמכם במקום הפוך. כדי לדבר עם אנשים, הזמן שלכם הוא הדבר הכי יקר, או המצרך הכי יקר בעסק שלכם, זה הזמן שלכם. אתם רוצים לדבר עם אנשים שהם קנו את הזכות לדבר איתכם, שהם ראויים לשיחה איתכם. אנחנו לא נותנים את הזמן שלנו לכל אחד. למי זה נשמע מופרך לגמרי ו... יש מישהו שזה נשמע לה מופרך לגמרי? נשמע מצוין, אבל כמה מתוך זה זה גם פונקציה שבאמת כמה... אני יודעת מי ראו לך... רגע, כמה זה? פונקציה גם של כמה נכנס. כלומר, כשיש לי שיחה אחת בשבוע, אז אני מתלהבת. כשיש לי 10 שיחות היום, אני מסתכלת... זה לא משנה, אני מדברת איתך על גישה. מה זה משנה? מספרים לא משנים פה. מתוך ניסיון אני מסכים איתך ב-100% היום. נכון, אתה מגיע ממקום הרבה הרבה יותר חזק. תראו, רוב האנשים באמת מקבלים שיחה, והם כל כך שמחים, ואז הם מתחילים לגייס את כל טכניקות המכירה שהם למדו, אוקיי? ומתחילים להפעיל אותם על הלקוח המסכן ולמכור לו בכל דרך, ומרגע אחד לא עוצרים ושואלים את עצמם. מה הוא צריך? האם, א', מה הוא צריך, אבל עוד לפני זה, האם אני רוצה את הלקוח הזה? האם זה לקוח שאני רוצה לעבוד איתו? אתם לא שכירים, אתם עצמאים. חלק מהיתרונות של להיות עצמאי זה שאני יכול לבחור את מי שאני עובד איתו. כשהייתי שכירה הייתי חייבת לעבוד עם מי שרק נתנו לי, היום זה לא ככה. תשתמשו בזכות הזאת. שמישהי פה שאלה, אז איך באמת מסננים? אז יש כל מיני דרכים לסנן את, את הלקוחות. בעצם התהליך שאנחנו דיברנו עליו של דף נחיתה, דף מכירה, הוא סוג של סינון ראשוני. נכון? בגלל שרק אנשים רציניים מתקדמים מעלה. שאלון זה עוד דרך לסנן את האנשים. קנייה זה עוד דרך לסנן את האנשים. סקר זה לא ממש סינון, אוקיי? שאלון כן, כי הוא מביא למעורבות של הלקוח. הלקוח צריך לפעול בשביל לעשות משהו. אז אני יודעת שהוא באמת רציני. מה? המחקר הלקוח לא מסנן אנשים. אם אתה מיישם אותו על ידי אסטרטגיות כמו דף נחיתה, דף מכירה, שאלון, קנייה. רק מי שקונה את מוצר המובן, אני משוחחת איתו, למשל. עכשיו, בנסיקה, אנחנו משתמשים בכל המסננים האלה. לקוח כדי לקבל שיחה מאיתנו, הוא גם בדרך כלל רכש משהו, בדרך כלל, לא תמיד, הוא גם ממלא שאלון, והוא כמובן עבר את כל תהליך המכירה. הוא בדרך כלל היה בכנס שלנו, היה ב... השתתף במשהו שלנו. אנחנו לא מדברים עם קהל קר לגמרי. אני אוכל להגיד לכם שמעולם לא קרה שהתקשרתי למישהו והרגשתי שאני מנג'סת לו. להפך, הם תמיד מאוד מאוד שמחו לקבל את השיחה ממני. ובסוף השיחה הם יצאו עם ערך. איך אני יודעת שהם יצאו עם ערך? הוא
אני שאלתי אותה. האם הפגישה הזו הועילה לך? התשובה היא תמיד כן. למה? כי אנחנו באים ב-state of mind שאנחנו כאן לייעץ ולעזור. אז זה עובד. נקודה שרציתי להוסיף. מה? בשיחות טלפון. אם אתה יכול להזין לבן אדם בהתחלה כדי שיגדיר לעצמו את הבעיה וזה חוסך לך המון המון. נכון, נכון. לבקש מהלקוח שיגדיר את השאלות. ואנחנו תכף נראה, נורית בחלק השני ממש תראה לכם איך בונים תסריט שיחה כזה. אני כרגע מדברת איתכם על העקרונות, אבל אנחנו נראה ממש איך לבנות את התסריט ומה השאלות שאתם צריכים לשאול אותו. ומה שאתם תעשו בבית, תייצרו כל אחד את התסריט שיחה שלו. שיהיה לכם מאוד מאוד ברור מה אתם שואלים את הלקוח. תפסיק למכור, תתחיל לעזור, מישהו פה כבר אמר את זה. זה מאוד מאוד נכון, אוקיי? אל תגיעו לשיחה מתוך תחושה שעכשיו, הנה, עכשיו אני מוכר. לא, אני נמצא פה לעזור ולייעץ. אם אני עכשיו באמת מאמנת כמו שזרקו פה, אז אני אשאל אותו שאלות ואני אתעניין בו. ואני אנסה להבין ביני לבין עצמי האם השיטה מתאימה לו, אוקיי? ואני אתן לו עצות. אני אתן לו ממש ערך. הרבה פעמים הבעיה היא הפוכה. אנחנו עסוקים בלעזור ולא בלמכור. זה אכן בעיה. זה אכן בעיה, ואנחנו בתסריט שיחה תראי שאנחנו ממש נמכיר אותך מתי את עוברת למכירה. אפרופו, קפץ לי שאלה. מתי המכירה מתחילה? בשלום. אוקיי. בעמוד נחיתה. ברגע שפתחתי את העסק. ברגע שפתחתי את העסק, ברגע שיצאתי החוצה בסוג של פרסום, שהוצאתי את עצמי לעולם, התחילה המכירה. כל מסר שיווקי הוא מקדם מכירה. מה זה שיווק? מה זה בעצם שיווק? מביא את הלקוח לידי מכירה. כן, יצירת מעמדי מכירה. מתי מכירה נגמרת? מה? אף פעם היא לא נגמרת. לא רק בגלל שאתה מחזיר את הלקוח, יש לקוחות נגיד שאתה לא מחזיר, אבל למה היא לא נגמרת? אני יכולה להגיד לכם שלקוחות שנכנסים לתוכנית הליווי, אני מוכרת להם את תוכנית הליווי בכל פגישה מחדש. הם כבר שילמו, הם מחויבים, הם לא יכולים לברוח לי. אבל אני מוכרת להם את הפגישה ואת התהליך כל פעם מחדש. כי אחרת הם לא יתקדמו, הם לא יעשו את הצעד הבא. בסדר, אז זה אף פעם לא נגמר. נכון, אבל את עושה את זה לא דווקא בגלל שאת זקוקה למכור לה בתוכנית. גם את הייעוץ הזה אני לא עושה בגלל שאני זקוקה למכור. נכון, אלא כי את רוצה לחבר אותם חזרה למקום של... אני, תקשיבו. ההתקדמות שלהם. יקיריי, תבינו את זה. אני אראה לה ממפעל הפיס. לי יש מתנה. אני יודעת שאני יכולה לקחת את העסק שלהם מהנקודה שבו הוא נמצא, ולהכפיל, ולשלש, ולחמש. זה המתנה שלי לבעלי עסקים. מי שיש לו מספיק שכל, מי שיש לו מספיק מחויבות, מי שיש לו מספיק רצון לעזור לעצמו, מי שמסוגל להשקיע בעצמו יראה את זה ויקח את המתנה הזאת. זה הגישה שאני יוצאת איתה לעולם. כמה מכם יוצאים לשיחות מכירה בתחושה שהם הראה לה ממפעל הפיס? לא מעט, יפה. הראה לה ממפעל הפיס מנג'סת לאנשים? לא. ממש לא. ממש לא. אוקיי? האם הזמן של נציגים של הוט, אתם תופסים אותו כיקר? ממש לא. ממש לא, נכון? אתם מזלזלים בהם. כאילו גם אתם מעוניינים, טוב, תתקשר לעוד שעה, לא, תתקשר לעוד חצי שעה, לא עוד שעה. נכון? אתם מזלזלים בזמן שלו. זה לא העמדה שאתם רוצים לבוא, האם אתם רוצים שהלקוח הפוטנציאלי יזלזל בזמן שלכם כמו שאתם מזלזלים בזמן של נציגו? לא, כי הזמן שלכם הוא משאב יקר. אז תגרמו ללקוח להבין שלכם, ללקוח שלכם או הלקוח הפוטנציאלי להבין שהזמן שלכם יקר, אתם לא מחלקים אותו בחינם. איך אנחנו עושים? זה בתסריט. אני רוצה עכשיו state of mind לבנות לכם. מה בעיניכם המטרה של שיחת הייעוץ? אותה שיחה שהיא בסופו של דבר אמורה להוביל למכירה? אני רואה שאת באמת יכולה לעזור לו, שאני אמרה על הצרכים שלו, שהוא לא ידבר. אוקיי, אני...